בני המשפחות מוכות היגון, אני יודע, חייכם השתנו לעד. אין לתאר את ייסורי נפשם, את החלל שנפער בנשמתם. וכל אחד מאיתנו חש את הקרבה הזאת. אתמול צלצל אליי בני אבנר בקול חנוק ואמר לי, אבא, אחד הנופלים היה חניך שלי במשך שנה שלמה, וכולנו בדרך זו או אחרת מחוברים לנופלים, מכירים מישהו שמכיר מישהו, מכירים את המשפחות,